כל עוד שהפה לא מדבר, התחנת קמח לא עובדת. צריך שהתחנת קמח כל הזמן תעבוד. התחנת קמח מפסיקה לעבוד, אתה מפסיד כסף. הפה הזה כל הזמן צריך לדבר. תדבר. אתה לא יודע מה הדיבור הזה יכול לעשות לך. הוא יורד איתך לכל המקומות בעולם. אז אתה עכשיו בתוך הסדרה אחת, בתוך הסרט המלוכלך הזה עכשיו אתה נמצא. תדבר, השם הרי פה. מה אתה מפחד לדבר עם השם? הוא פה, הוא רואה אותך, הוא רואה איתך את הסרט המסריח הזה, הוא רואה איתך. אתה מפחד ממנו, אז תדבר איתו. תגיד לו, שם, תראה אותי איפה אני נמצא. תראה, הדיבור לא עוזב אותך, תזכרו את זה, הדיבור לא עוזב אותך. שם, תראה אותי מה אני רואה, תראה מה אני רואה. אני לא יכול גם לא לראות.